שלום לכם ושלום מים. שלום לך, פרלי. אז בשבוע הזה שבו הסתיימה הפסקת האש וקולות המלחמה והאובדן והמאבק להשבת החטופים, אנחנו ממשיכות לחפש את התקווה, את האור בקצה המנהרה. ואנחנו נדבר עם רגולה אלון, שהיא ראשת צוות קשרי החוץ של התנועה שלנו, על הפגישות, הדיונים שיש בהם אולי לתרום במשהו לשינוי, ועם שום טלר, שהיא אשת עסקים, שעיקר עיסוקה הוא בעזה, מה המלחמה הזו עושה לפרויקטים הענקיים שהיא מעורבת בהם. פעילי יקירתי, אני רוצה לשאול אותך, מה שלומך היום אחרי חודשיים של המלחמה? איפה את נמצאת? על מה את חושבת? מה את מצפה? תראי, מהיום הראשון למלחמה, כמו כולם, הרגשתי את הברום הגדול הזה בלב, אחרי הטבח הנורא שם בדרום, ואחר כך חטופים, ואת מרגישה שאת מוכרחה לעשות משהו. ואז הגעתי למטה משפחות החטופים. אחרי שהתברר שמטה השבועים והנעדרים לא עובד ולא פועל ולא יוצר את הקשר שצריך היה ליצור עם המשפחות. וכך הגעתי למטה משפחות החטופים שמתגודדות יחד כמו משפחה אחת ענקית של מאות אנשים שממלאים ארבע קומות בניסיון להגיע ללב של ראשי מדינות באמצעות צוות דיפלומטי. להגיע ללב... ראשי המדינות לא יעזרו לנו, פעילה. אנחנו חייבים פה. למה הם הפסיקו את ההודנה? למה לא החזירו את האחרון של החטופים? מה קורה? אז זה אני לא יכולה לומר. מה שאני יכולה לומר זה רק את המתח, את הכאב, את התחושה האיומה ונוראה של המשפחות שמצויות רגע אחד בתוך תחושה שהנה היום הם יפגשו את הילדה, את האימא, את האחות, את הסבתא, ליום שאותו יום, אחרי כמה שעות, שמתברר שהם לא ברשימות. ואז את יכולה לשמוע את הצעקה הנוראית של המשפחות המאוכזבות, ואת יכולה לשמוע את הבכי החרישי של נשים שמתקבצות בפינה כדי להיות בינן לבין עצמן. ובתוך המטה יש מה שנקרא צוות חוסן. זה צוות של פסיכולוגים ורופאים שנמצאים בכל דקה נתונה כדי להגיש את הסיוע למשפחות. המטה הזה מטרתו היא לעזור למשפחות בכל מצב, בכל רגע, בכל שנייה, אם במסיבות עיתונאים, אם בפגישות. תראי לי כמה חטופים עדיין שאירו שם. חזרו עד עכשיו. 137 כרגע. 137? רגע. שזה כמעט חצי, קצת יותר מחצי, מאלה שהשתחררו. כלומר, תחשבי כמה כאב ועשייה וחשיבה הקדשנו בשעתו לרון ארד, או לאורון שאול, אחרי שרצו להחזיר את גופתו שעומד בצוק איתן, או כל אדם אחר, יש לנו עוד שניים שם, מנגיסטו והסייג, שהם שניהם בחיים ואף אחד לא מדבר עליהם היום, שההבטחה הייתה שכשזה ייגמר אז גם עליהם ידובר. אז תחשבי, כאן דיברנו על בודדים וכאן אנחנו מדברים, אנחנו לא חושבת שמישהו במדינה גם היום, חודשיים אחרי, יכול לקלוט מה הכוונה מספר כל כך גדול של חטופים, אזרחים וחיילים. נשים עושות שלום, ארגון שאני כל כך אוהבת. פשוט נותנת אחרי הפעילים שלכם בימים האלה בהרצה ובאהבה. כמה עוצמה, כמה יופי, כמה תקווה. כי אנחנו צריכים להיות אופטימיים בימים אלה. מתוך הצער והיגון והשכול והכאב והכעס והזעם, אנחנו צריכים להבין שמשבר בקנה מידה קולוסלי שכזה, חייב להפוך להזדמנות למדינת ישראל לשנות את הכיוון שלה וללכת לכיוון טוב יותר. עינייך אחות, כל מה שליבי מבקש אומרות, עברנו עד כה דרך ארוכה, דרך כה קשה, יד ביד והדמעות זולגות לשווא,
ללא שם, אנחנו מחכות רק ליום שיבוא. מחכים את רובות ומזורים משפחות וזכרים בזמנים קשים אלו של חוסר ודאות וחוסר ביטחון, ובהמשך למפגשים הקודמים, אני מזמין אתכם למפגש חשוב נוסף שיענה על כל החששות והדאגות שלכם לגבי האסלאם והמשך הדרך. תבואו לשאול את השאלות הכי קשות והכי מביכות. אני מחכה לכם. And I could really say from the bottom of my heart, I appreciate very, very much what Women Wage Peace is doing. ועכשיו ים, אנחנו רוצות לבחון את המלחמה מעיניה של אישה, אחת הבודדות בארץ לדעתי, שמקיימת כבר שנים ארוכות מסחר, ייעוץ, תיווך, כל מה שאת יכולה לחשוב עליו בנושא עסקים ותעשייה. וקוראים לה שוהם טיילר. שלום לך שוהם. שלום. שלום לך שוהם. היי. אתם לוגיסטיקה, ואתם בעזה, כמו שאמרתי, כבר שנים ארוכות, כמה פרויקטים שהייתם מעורבים בהם, כמו שדה התעופה בדהניה, שנהרס באינתיפאדה השנייה, טלוויזיה מסחרית בגדה, פרויקט ביוב במרכז הרצועה, פרויקט התפלת מים. אני לא אשאל אותך מאיפה הזמן לכל זה, אני רק אשאל את השאלה מאוד מאוד קשה, מה קורה עם זה היום? מה שקורה עם זה היום, למשל היה לי פרויקט בצפון הרצועה, שזה היה, אתם צריכים להבין דבר מאוד בסיסי, שכל הפרויקטים האלה הם פרויקטים הומניטריים, בתמיכה ועידוד ממשלת ישראל. כי אם אנחנו לא נטפל בביוב של עזה, אם לא יהיה שם פרויקט כזה, בעצם כל הביוב של עזה יישפך לים, ובגלל הנטייה של הגלים בצורה סיבובית לכיוון צפון, זה יגיע לאשקלון. לאשקלון לא יכולים לטפל בביוב של עוד 2 מיליון איש, אז אפילו 2.3. או שלמשל תחנת הכוח בעזה, שמספקת אמנם אחוז מאוד קטן לתצרוכת הכללית של הרצועה, אבל היא מורידה מקו 166 של חברת חשמל את הצורך לספק את כל החשמל הזה לרצועה, גם בגלל הצרכים של כל המפעלים של העוטף. עכשיו, כשהם היו מספקים הרבה יותר חשמל, הרבה מאוד מפעלים סבלו מזה, כי המכונות היו שובקות, ואז חברת חשמל עמדה בפני תביעות כספיות, ואז בעצם התחנת כוח הזאת הצילה את חברת החשמל שלנו. מעבר לזה, שאני לא רוצה לדבר על מה שצודק ומה שנכון לרצועת עזה, שממשלת ישראל במדינת ישראל מתייחסת אליה כמו ללכת בלי ולהרגיש עם, או ללכת עם ולהרגיש בלי. כל ההתנהלות לגבי הרצועה, לדעתי, היא שגויה לחלוטין. גם אז בואי אנחנו נביא הכחות אולי למה שאת אומרת, לא מהצד העסקי, אלא מהצד ההומני. מה את שומעת קורה שם היום? מה שאני שומעת למשל, זה שכשצהל נכנס לצפון הרצועה, לא כולם התפנו, נשארו שם 500,000 איש, שבעצם אי אפשר היה לספק להם אוכל, מזון, מים. האנשים האלה היו ברמה כל כך קשה, שצהל בעצם שלט שם, אבל לא דאג להעביר תצרוכת כאילו מזון, כי הם רצו שהם ירדו לדרום, אבל לא כולם יכולים, אתם צריכים להבין, גרות שם משפחות, יש להם בתים, יש להם רכוש, פשוט לקום ולעזוב, זה פשוט לא יאומן. לא יאומן להגיד לבן אדם, תעזוב את הבית שלך ותלך. מה שקורה זה מסך אשן אחד גדול. אני אגיד לך למה.
קודם כל, כשערפאת הגיע לרצועת עזה, הוא דאג לפרויקטים, והפרויקטים שהוא דאג אליהם היו סימני מדינה. אחד מהסימני מדינה זה בעצם שדה תעופה. שדה תעופה הוא סימן לעצמאות למדינה. מה שקרה זה היה שדה תעופה הכי יפה בעולם לדעתי, כי זאת הייתה, המבנים היו תרומה של, של המלך המרוקאי, שהוא שלח 1,000 אומנים כדי שיעשו פסיפס באורך של, זה היה פשוט מהמם. עכשיו אני זוכרת אותו פלי, שדה תעופה שבאמת שלא ראית כמו... לא ראית דבר כזה, הוא היה קטן אמנם, אבל הוא היה שדה תעופה יפהפה ומצויד. הגרמנים תרמו את, את המגדל פיקוח. הספרדים תרמו את כל הציוד, הציוד, את יודעת, למשל את ההנגרים, את ה, את יודעת, היה צריך את הגדר, את המסלול, את כל הדברים האלה, והמרוקאים בנו את השדה תעופה. ואני רק רוצה להגיד לך שאני שומרת כשרות, והזמינו אותי לאכול, היה שם מהנדס שקראו לאל אורי, הוא היה מרוקאי, והוא אמר לי בואי, הייתי בעזה, הוא אמר לי בואי לאכול צהריים. ואז באתי, הם עשו קבב, ועל יד הקבב הם שמו יוגורט. בטח. ואז אני אומרת לו, אני לא יכולה לאכול, אני... אומר לי, תנסי, מה אכפת לך? ואני רוצה להגיד לך, שהטעם של הקבב עם היוגורט, עד היום, אני לא שכחת אותו. זה היה הדבר הכי טעים שאכלתי. אני רוצה להגיד לך שמבחינה אישית, אני פשוט, לי יש המון רגש לעזה. כי כשאני הייתי מגיעה לשם, אני אהבתי את האנשים, ואני אהבתי את הזמן, ואני אהבתי את האוכל, ואהבתי להיות איתם, ואהבתי לראות אותם. זה היה משהו... אבל אני בטוחה שבלי הרגש הזה לא הייתי מצליחה. כי אם זה היום... זה בטוח, אבל מה שאני רוצה לשאול אותך, עם כל החום שאת מרגישה כלפי האנשים שם, באים ואומרים היום במדינת ישראל, תקשיבי, למען הביטחון של המדינה שלנו, זה מה שצריך לעשות, להעביר את התושבים לדרום, ליצור מרחב ביטחון, כדי שלא יקרה שוב, מה שקרה בעוטף עזה. גם איך שאני רואה את הדברים. ואתם יכולים לקחת את זה כאלגוריה למה שקורה בצפון, לחיזבאללה. במשפחה אחת יכולים להיות אחים שהם גם חמאס, ואחים שהם גם תומכים אחרים. זה כל כך מושרש וככה, את יודעת. זה בלתי ניתן להפרדה. מה שכן ניתן להפרדה זה הלוחמים והאנשים. הייתה צריכה להיות סלקציה הרבה יותר רגישה. והייתה צריכה להיות, גם, אני בכלל טוענת שגם להזיז אוכלוסייה, צריך לעשות את זה בהמון רגישות. יש להם צרכים. אני כל כך מעריכה מה שאת אומרת. באמת, אני... זאת אומרת, חלק בי הוא ישראלי ממש ממש חזק כזה, אבל מצד שני לראות בגלל לחסל את החמאס, להרוג 15,000, 6,000 ילדים, תגידי לי זה... אני חושבת שזה רק 15,000. זה עכשיו זה יותר, הבנתי. זה הרבה יותר. תקשיבי, אני רוצה להגיד לך, שמה שהבעיה שלי בכל הסיפור הזה, ואני אתחיל מהסוף, זה שכשבשביעי לעשירי קרה מה שקרה, ראש הממשלה שלך לא נשך את השפתיים ואמר, אני שולח 120 אוטובוסים, תעלו 6,000 אסירים ולשים אותם ברצועת עזה, תחזיר לי את האזרחים שלי, לנשוך את השפתיים. אחר כך תעשה את מה שאתה רוצה לעשות, אבל גם כשאתה רוצה את מה שאתה רוצה לעשות, והרי אתה יודע טוב מאוד, כי התנהלת ככה לאורך השנים, שכשאתה מפציץ, אוכלוסייה בסוף מתהפכים עליך, וזה התחיל. אני רוצה, כמה שאין לנו המון זמן, אני רוצה שואם לשאול אותך, מה תוכנית השלום שלך? התוכנית השלום שלי היא אומרת ככה, קודם כל צריך לסיים את המבצע הזה, ולהבין באמת באמת, שחמאס לא הולך לאף מקום.
הוא לא הולך לאף מקום, כי לחמאס, מעבר לאג'נדה, הלחימה שלו, יש לו גם אג'נדה רחמנית. יש לו גם ראייה אחרת, שקצת התרופפה גם ברצועת עזה. עכשיו, צריך להחזיר אותו לזה. כשהוא בעצם קם ונוסד, הוא נוסד בשביל לעזור לאנשים האלה. נוסד על ידינו, על ידי ישראל. על ידינו בשנת 1983, נדמה לי. הוא רשום עד היום כעמותה ברחוב שמעון הצדיק בירושלים. אנחנו ליסדנו את החמאס כנגד הפתח. עכשיו אני, הראייה שלי אומרת שכל פעם שמנסים להתערב באיזשהו אלמנט ניהולי של איזושהי מדינה, זה לא יצליח לאמריקאים, זה גם לא יצליח לנו. מה שצריך לעשות, צריך קודם כל ליצור אמון. זה דבר מאוד קשה, כי האמון פה בין שני הצדדים לא קיים. מעבר לזה שהאמון שלנו בתור אזרחי מדינת ישראל לא קיים בממשלה הזאת. קודם כל, לנו יש בעיה לבנות את האמון. תסתכלי, אחרי השביעי באוקטובר, אפילו אנחנו היינו מואשמים. זאת אומרת, יש פה משהו בתודעה. אני מתכוון לקיים מערביי ישראל. זה חוצפה ממדרגה ראשונה לא לעשות אותם לגיטימיים. אני רוצה להגיד לך, הממשלה הזאת זו ממשלה רעה. היא רעה לאזרחים, היא טובה לעצמה. אתם צריכים להבין, אין שום סיבה, שום סיבה. את יודעת, גם ראיתי עכשיו משהו בצינור, שאיזה מישהי אמרה שהיא לא רוצה ילדים ערבים בגן של הבן שלה. תקשיבי. אין חוצפה כזאת. אתם צריכים גם להבין מאיפה אני באה. אמא שלי נולדה בלבנון. אמא שלי הגיעה לפה בגיל 8 לבד. וכשאמא שלי היה את הרמדאן למשל, היא הייתה אומרת בואי ניסע לחברה שלי ביפו, כי אני רוצה לקנות את הבצק של הטייב. והראייה הזאת שלהם בגובה העיניים, אני לא יותר מהם, אני לא פחות מהם, הם אנשים שחיים לצידי, אני רואה אותם, אני מקשיבה להם, אני אוהבת אותם. וההתנהלות של מה שקורה היום, זה משהו שיבוא לנו בבומרנג שחבל על הסיפור. אז בואי נסתכל קדימה, ולא רוצה עוד בום אחד בפרצוף, כי אנחנו כבר עברנו מספיק בומים בחודשים האחרונים. האם את רואה את האפשרות של שלום כלכלי? שיפרוץ את הדרך לשלום אמיתי. מה זה אני רואה? גם ביידן רואה. כשביידן עכשיו לוחץ על ממשלת ישראל, כמו שהוא לוחץ, מדבר על הומניטריה, וכשביידן רואה את השלום עם ערב הסעודית, תראי, אני לא אלך לקטע הרחוק הזה שמדבר על ציר הרשע ופה. מה שאני רואה כשמדברים על ציר הרשע, אני רואה נפט, נפט, נפט. אני רואה את רוסיה מחליטה פתאום להפסיק את הנפט לגרמניה, וזה אסון גדול. אז מה שקורה זה שאני יודעת שיש פה כוחות שהם משנעים את קו מחשבה שלהם ליצור פה משהו. עכשיו זה לא דבר חדש, אתם צריכים להבין, קלינטון חשב על זה מזמן, לפני 30 שנה. פרס הציע להקים את המרכז. לא פרס, עזבי פרס. אנחנו מדברים על דבר הרבה יותר גדול. כשקלינטון רצה את השלום הזה פה, הוא דיבר בעצם על מכת מחץ למזרח הרחוק. המזרח הרחוק יש לו כוח עבודה זול, עובדה שהוא השתלט על חצי עולם ואולי יותר, ומה שאפשר היה לעשות פה, מה שזה שם פאר איסט, פה זה ניר איסט. הניר איסט היה יכול להיות מורכב מהירדנים, ומהסורים, ומהלבנונים. יש לנו כוח עבודה זול, יש לנו את היכולת לתת את התשובות גם לאירופה, וגם ליצור פה איזושהי כלכלה מאוד מאוד אקטיבית. אז על זה אני חושבת מנסים, את זה אני חושבת מנסים לקדם עכשיו, כשמדברים על... ומה שקורה זה שהמלחמה הזאת, שהיום בבוקר שמעתי שמישהו אומר שגם ביידן מבין שעם חמאס אי אפשר, אז זה לא נכון. מה שצריך למצוא זה את המתווך הנכון. המתווך הנכון, כמו שאני אמרתי לך בשיחה המוקדמת, לדעתי זה הטורקים. כי הטורקים הם אנשים הוגנים, מה שלא יהיה, ושלא יבוא ויגידו לא, והם יותר מקורבים לחמאס וזה. אני חושבת שאם אנחנו, למשל, אל תשכחו, אתם צריכים להבין מי זה הטורקים. כל היום,
כל נושא של האדמות, חלוקת האדמות, אם היא על פי החוק הטורקי, עדיין. הם שלטו פה... האוטומני, כן. האוטומניה, פרצלציות, הטאבו, כל הדברים האלה. יש להם מערכות שיכולים להשליט סדר, פשוט כך. יש להם יכולות, יש להם גם הבנה הומניטרית, יש להם את הקטע הזה. ויש להם גם את האמון של הצד השני. ויש להם גם את האמון של הצד השני. מה שכן, זה צריך להגיע לאיזשהו הסכם שבאמת חוסר לחימה, גם שלהם וגם שלנו, שאנחנו נדע, אני לא אומרת לסלוח ואני לא אומרת זה, להבין שקרה פה משהו, ואני אומרת את זה בשקט ובסוגריים, תודה רבה. תודה רבה, כי אם לא, לא היינו מתעוררים. פשוט ככה. לא לצד שלהם ולא לצד שלנו. לא, בלי, תקשיבי, פעמים את חייבת כאילו לפגוע בעצמך כדי להתעורר. כדי להתעורר. והלוואי שהמכה הזאת הנוראית... קשה לי לשמוע את הדברים, אבל כנראה ש... זה קשה מאוד. את יודעת למה? כי מי שמשלם את המחיר זה בעצם האנשים הכי טובים במדינת ישראל. האנשי העוטף הם אנשים מדהימים, הם חקלאים, הם אנשים עם מלא טוב. הם אנשים, זה שראש הממשלה שלך לא יכול להגיד את המילה קיבוצים, אני ממש מצטערת בשבילו. אני מצטערת בשבילו כי הוא גם לא רואה אף אחד, לא אותך, לא אותי ולא את ערבי הישראל. אבל אנחנו מדברות עכשיו גם על היום שאחרי, והיום שאחרי כבר רוב האוכלוסייה מבינה שאחרי, ש... נשארו שם עוד 4-5 חודשים, חכי, הם רוצים לחסל את חמאס. אז בואו נקיים עוד שיחה לקראת סיום המלחמה. יהיה 5 ו-6 חמאסים אחרים. כל הצעצעים האלו ראו את הזוועות האלו, ואת לא יודעת מה מחכה לנו אם לא נתפטש. אז אני אומרת שמה שצריך לעשות באמת, זה כדי שלא עוד חיילים שלנו ייפגעו, ולא עוד אזרחים תמימים שלהם ייפגעו, להביא מתווך עכשיו. המתווך עכשיו לא יכול להיות קטר ולא יכול להיות מצרים, כי אלה שני גורמים שבעצם דו פרצופיים, ככה אני רואה את זה, דו פרצופיים. אנחנו לא נסכם את השיחה היום, אנחנו נקבע שיחה לעוד חודש וחצי. אני חושב עם שוהם כל השיחה פעלי. כדי שאנחנו נוכל לדבר יותר על היום שאחרי ביתר פירוט. תודה רבה לך שוהם. תודה רבה לך שוהם, נהניתי מכל מילה, תהי בריאה, תודה, ממש תודה. תודה, תודה לכם. אז כמו שאמרנו קודם, ים, אנחנו רוצים לדבר עם רגולה אלון, היא יושבת ראש צוות קשרי החוץ של התנועה, כי בימים האלה התנועה עושה מאמצים גדולים להשאיר את הגחלת של השלום על השולחן. שלום רגולה. בוקר טוב ים, בוקר טוב פרלי. אתם נפגשתם עם רעייתו של נשיא גרמניה רק השבוע במסגרת סדרת מפגשים שאתם מקיימות, מה היה שם? זו הייתה פנייה שלה, של הגברת בודנבנדר. לקח לי יום שלם לזכור את השם שלה, המסובך הזה. ולבטא אותו נכון. ולבטא, לא, זה שפת אם שלי גרמנית, אז זה מתורגל, כן. אז הפנייה הגיעה ממנה. היא הכיר אותנו, היא נפגשה איתנו כבר בהובלה של פסקל חן ב-2017, וזו הייתה פגישה במסגרת הרבה יותר רחבה, והיא באה ביחד עם בעלה, עם אדון שטיינמייר, ל-24 שעות לישראל. זה היה ביום ראשון, שבוע שעבר, עזבו ביום שני בבוקר, אמרו לנו, אנחנו רוצים, אני רוצה להיפגש איתכם, בירושלים לחצי שעה, רק איתכן, ביחד עם שתי ירושלמיות, נעמי רגב ועם פיטה פלח, והיינו שלוש, היינו לבד בחדר כזה שולחן עגול עם ארוחת בוקר, אף אחד לא אכל כי היינו כל כך עסוקות בלדבר, והייתה היא וגברת בודנבנדר והעוזרת האישית שלה, והייתה שיחה שגם דיברנו על נושא החטופים, דיברנו על ויוויאן, היא ידעה על ויוויאן. אנחנו הצגנו לה קצת את התוכניות שהיו לפי רוח הדברים שיעל ברויטה דיברה עליהם ברביעי לאוקטובר, אז סיפרנו לה, היא בעיקר הקשיבה.
זאת אומרת, היא לא הביאה דעה או אמרה ככה וככה צריך לעשות, אבל ראינו שהיא ממש, היא יודעת להקשיב. זאת אומרת, בעיקר היא הקשיבה, היא הביאה המון אמפתיה, היא אישה מאוד חמה, ובשורה התחתונה היא אמרה, וזה מאוד, היא פוליטיקאית בסופו של דבר, קצת, כן? או אשתו של פוליטיקאי, שהיא תעשה את כל מה שביכולתה. אני גם הבנתי. ואחרי שאנחנו מקיימים פגישה מסוג כזה, עד כמה אנחנו בעצם יודעות שזה מסייע לקדם את המהלכים שאנחנו מבקשים להגיע אליהם? כרגע מהשביעי לאוקטובר אנחנו מקבלות הרבה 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 פניות מכל רחבי העולם. הרוב דרך אימיילים, קיבלנו מאות אימיילים של תמיכה, של שאלות מה אפשר לעזור, איפה אפשר לעזור, וכל זה אני חושבת, אנחנו חושבות וסורות ביחסי חוץ, שזה מאוד חשוב שכרגע למנף את השם שלנו, של נשים עושות שלום בעולם, שידעו שאנחנו ונשות השמש בקשר, שאנחנו פה, יש לנו פה איזה קול אחר, ושבאמת למחרת המלחמה, שיהיו פה תהליכים שאנחנו עוד לא יודעים מה יהיה כאן, אבל שיהיה באמת ידעו עלינו ושיוכלו להפעיל לחץ מחוץ לארץ. עד כמה הפגישות האלה שלכן עם נציגות מהעולם המערבי, ואני מבינה שזה הרוב מהעולם המערבי ולא מהמדינות ערב, עד כמה יש בזה כדי להשיג תמיכה לעמדות הישראליות? אנחנו עובדות, זאת אומרת, מה שראינו שבעצם כל הפניות, המלחמה הנוראית הזאת והפניות שאנחנו מקבלות, זה כרגע אנחנו רוצות למנף את כל הפניות האלו. הרבה מהפניות זה נשים עם הרבה אמפתיה, שרוצות לתרום כסף, אבל הרבה מהשאלות גם היו, מה אנחנו יכולות לעשות? ואנחנו כרגע מחפשות את התמיכה הישירה במסר שלנו של נשים עושות שלום ביחד עם נשות השמש בשביל לקבל את התמיכה הזאת. וזה הרוח הדברים. ראינו והחלטנו שאנחנו צריכות להרחיב את קבוצות התמיכה מחוץ לארץ. יש לנו כמה דוגמאות כבר של, בדרום אמריקה זה כבר קיים כמה שנים, בהובלה של נשים נפלאות שם שיש להם את התמיכה, בצרפת זה גם כן באסיה, זה די חדש. נשים אלו היו איתנו ברביעי לאוקטובר, ועשינו להם גם מרוקו. טיול לפני זה, ומפגשים. יש לנו קבוצה תמיכה חדשה באוסטרליה, בהובלה של אחות של פיטה. ומה שאנחנו כרגע עושות זה קבוצות, לייסד קבוצות תמיכה בגרמניה, בקנדה ובארצות הברית. יאר, כשאת שומעת את כל הדברים האלה, ואת חווית, בואי נגיד, תחושות מאוד מאוד קשות מאז השבעה באוקטובר, ויש אנשים שבאים ואומרים לך, השלום כבר לא על סדר היום. מה את אומרת להם? באמת, בהתחלה אני שותקת, שיש חלק בי שבאמת הוא כל כך פסימי, מאוד פסימי, שכלום לא יכול לקרות. אבל מצד שני, כשאנחנו מסתכלים על העולם, ואנחנו מסתכלים כמה היו סכסוכים, וכמה היו הרג, וכמה אסונים היו, מיליונים נהרגו במלחמת עולם הראשונה והשנייה, כל הדברים האלו, ויש לנו את הקבוצה שלנו המדהימה, שאנחנו מאמינות שבאמת אנחנו יכולות לעשות, הנה תסתכלו למשל, שקרה המלחמה והשביעי באוקטובר, אנחנו לא ישבנו בבית, אנחנו פועלות 24/7 על מנת להחזיר את השפיות. אז אני מאמינה כל זמן שיש אישה, ואנחנו היום נשים, נושמת והיא רוצה טובת הילדים שלה, אני חושבת שזה יכול לקרות, אבל חייבות להיות יותר חזקות,
יותר אסרטיביות, ושהמילה שלנו תהיה יותר חזקה, שאנחנו חייבים היום, למשל, אנחנו לא אמרנו היום לעצור את המלחמה. אתם רוצים להרוג את חמאס, זה בסדר, אבל לא להרוג אנשים חפים מפשע. רגע, מה את אומרת לדברים האלה של היאם? אני שייכת לאופטימים. אני חושבת שעם כל הכאב, עם כל הדבר הנורא שקורה בשני הצדדים, וכל ה... פשוט אין מילים לזה, כן? אבל יהיה היום למחרת. דווקא פניות אלו מחוץ לארץ, אני חושבת ששם אנשים קצת יותר חושבים גם על מה יהיה ביום למחרת, ואני חושבת שתהיה כאן הסתמנות שבאמת הדרך שלנו היא באמת הדרך ש... לא, הייתם מקשיבים לנו קודם, אז זה לא היה קורה. תודה רבה רגולה אלון, תודה רבה. רגולה, תודה רבה. עד כאן התוכנית שלנו להיום היום. תודה רבה לך בלי, תודה רבה לכם, תודה לכולם שהקשיבו למפגש הממש חשוב שהיה היום. להתראות בשבוע הבא.